השבוע בסדר חברתי. הנאשמים לא הגיעו לדיון במשפטם, דבר שלא מנע מהשופטים לשמוע את העדויות. אני ישנתי בים, אני ישנתי באוהלים. הבנות שלי נלקחו ממני בגלל פינוי של דירה. עדויות אישיות על התמודדות עם בי ופנסקסואליות. בעצם ביסקסואלים מאוד קשה להם לשתף בנטייה המינית שלהם בגלל כל הדברים האלה, בגלל הסטריאוטיפים השליליים. 5 מצלמות שבורות, עכשיו גם בישראל. חשוב היה לנו בעשייה של הסרט, זה לצאת מהשיח של הקורבנות. עונת המסיק החלה, ואיתה קריאת עזרה של פלסטינים לציבור הישראלי. אני הרביסו לי על הטרקטור, שברו הטרקטור שלי. זה החיים שלנו פה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. דרי הדיור הציבורי בארץ מעשו מזמן בעריצות החברות המשקנות. עקב כישלונם של בתי המשפט לעשות עם המצדק, החליטו לקחת יוזמה ולהקים את בית הדין העממי הראשון בנושא הדיור הציבורי, ובכך לבוא חשבון עם האחראים למצבם, ממשלות ישראל, העיריות המזניחות והחברות המשקנות. בית הדין העממי לדיור הציבורי הזה הוקם על ידי העם ולמענו, במטרה לעשות צדק פומבי עם נפגעות ונפגעי הדיור הציבורי. הדיון הראשון התקיים ביום רביעי האחרון בבת ים בנוכחותם של 7 שופטים ושופטות בעלי רקורד בעשייה החברתית, אשר הקשיבו לעדויות הקשות של הנפגעות מהזנחה רבת השנים. נשמח אם תוכלי לספר לנו כמה זמן את מנסה לקבל דירה בדיור הציבורי. 4 שנים. ולמה בעצם, אני מבינה שאת לא זכאית לדירה. לא, אני לא זכאית בגלל שאני אמא לילד אחד. למה זה אומר שאת לא זכאית? כי אמא עם ילד אחד לא עומדת בקטריונים. מי כן? אמא עם 3 ילדים ומעלה. אני מבינה. אני מבינה שיצא לך לדבר עם מנכ״ל פרזות על הזכאות שלך. מה הוא אמר לך? הוא אמר שאני אלך יעשה 3 ילדים ואחר כך אני אחזור אליו. אני לפני 4.5 שנים פוניתי בדירה. עברתי פינוי מאוד מאוד קשה. באותו יום ניגשתי לעמידר. אמרו לי שאין לי זכויות. אני ישנתי בים, אני ישנתי באוהלים. הבנות שלי נלקחו ממני בגלל פינוי של דירה. אני עד היום נאבקת על בנותיי ועל המשפחה שלי, ואני עד היום נאבקת לקבל את השכר שמגיע לי. על אף שהוזמנו, אף לא אחד מהנאשמים טרח להופיע בבית הדין. סיקור נרחב על בית הדין העממי יועלה בימים הקרובים לאתר הטלוויזיה החברתית. פנסקסואליות היא משיכה מינית המאופיינת באהבה רומנטית ואו תשוקה מינית כלפי אנשים, ללא קשר לזהות מגדרית או למין ביולוגי. ב-20 בספטמבר נערך בתל אביב הפסטי-בי, כנס פנסקסואלי וביסקסואלי, במטרה להציף את הבעיות איתן מתמודדות ומתמודדים, אלו המנסים לאתגר את הסדר המגדרי השולט. ברוכים הבאים לפסטי-בי. בעצם ביסקסואלים מאוד קשה להם לשתף בנטייה המינית שלהם בגלל כל הדברים האלה, בגלל הסטריאוטיפים השליליים, וזה יוצא ממש בידוד. אנשים ביסקסואלים ממש חיים בבידוד וממש בפחד מלשתף אנשים בזהות המינית שלהם, וזה יוצר שלל של מצוקות. חברי הקהילה שיתפו את הקהל בחוויותיהם האישיות. התאהבתי בפעם הראשונה בנערה, בת גילי, וזה היה דבר נפלא וסוחף, והרגשתי שיש לי כישרון מאוד מיוחד לאהוב את שני המינים, כי אז חשבתי על זה בתור שני מינים. ולא באמת, מעבר אחרי שהקשר ניתק, אז לא באמת חשבתי על זה יותר מדי או בכלל. הרגשתי די לבד בעולם, אבל בצורה חיובית, הרגשתי שיש לי איזה מין סוד מתוק כזה שאני נורא נורא מיוחדת. ידעתי כמובן, שמן הסתם ידעתי את המונח ובוודאי שיערתי שיש עוד אנשים, אבל איכשהו ככה הייתי בהרגשה הזאת של לבד בעולם. ואז אמרתי, טוב, אם אני צריכה לבחור, אז אני אבחר בלהיות עם בחורים, כי מה רע בזה? אני מכירה את זה, הייתי עם בחורים ואני אהבתי אותם, ואולי אני אתחתן ויהיו לי ילדים והכל יהיה בסדר. אבל כמובן שהכל לא היה בסדר. רגעים של וידוי אינטימי. באמת מגיע כל הכבוד. ולכתבה המרכזית. ביום שישי האחרון התאספו מאות אנשים בסינמטק תל אביב להקרנת טרום הבכורה של הסרט 5 מצלמות שבורות. הסרט, שמגולל את חייהם שתושבי בלעין, דרך חדשת המצלמה של עימד,
או ליתר דיוק דרך 5 המצלמות שנשברו לו במהלך תיעוד ההפגנות בכפר, זכה ללא מעט פרסים בינלאומיים. גם אנחנו היינו בין הצופים. هذول هم الخمس كاميرات تاعتي كل كاميرا مرحلة في الحياة ברגע שנכנסתי לפרויקט, התפקיד שלי היה ליצור את הסיפור. עימד בא עם המון המון חומר, ולא ממש עם הבנה לאיך ליצור סרט או סיפור מתוך כל החומרים האלו. הסיפור גם שהוא רצה לספר היה סיפור שרצה לספר בעיקר את המאבק. את הסיפור של המאבק, דרך הדמויות, דרך הדיב ודרך פיל. ואני אמרתי, רגע, אנחנו לא מדברים רק על המאבק, יש פה איזשהו מהלך רגשי, יש פה התמודדויות רגשיות מעניינות, להתמודד עם הכעס ולהתמודד עם שנאה ולא להסתיר את מה שמתרחש בכפר. בניגוד להקרנות בחול, ניתן לחוש כי באולם התל אביבי, רבים מהצופים בסרט ראו עצמם שותפים למאבק, ולא פעם גם שחקנים פעילים בדרמה הדוקומנטרית שחבריהם, הבימאי גיא דודי והצלם תושב בילין עימד בורנט, יצרו. חשוב היה לנו בעשייה של הסרט, זה לצאת מהשיח של הקורבנות. דווקא המשפטים החשובים בעיניי של הסרט, בסוף הסרט שעימד אומר, גם לקורבן יש איזושהי מידה של אחריות, אחריות להחלים, אחריות להחלמה ולריפוי, זה היה משהו שהיה מאוד חשוב לי בתוך העשייה של הסרט הזה. انا مرتبك شايف اخوي رياض بنضرب من هاي الناس عم بخذني وقت لحين ما انتبه انه هاي وحدات خاصه من الجيش الاسرائيلي متنكرين بزي الفلسطينيين وحاشرين حالهم بيننا عشان يعملوا فوضى. זה נורא בולט שיש קורבנות בסרט, אבל זה נורא גם בולט שאנחנו לא מאשימים את הישראלי על אותו ישראלי או את החיילים או מישהו, אלא אנחנו אומרים, רגע, יש כאן איזשהו מצב קיומי כמעט, מצב פילוסופי של קורבן ותוקפן, והמצבים האלה נורא גמישים, אבל אני, עימד, כקורבן, לוקח אחריות על מצבי ומנסה לצאת ממנו. الطبيعه بتجدد نشاطي. انا بفكر انه عندي هدف في هذا العالم بالطريق اللي ماشي فيه حتى لو كان الثمن غالي. הוא מאוד אוהב את הסרט, וכשסיימנו את העריכה הוא אמר לי ביום שהוא צפה בסרט הוא בכה בערב, זה מאוד ריגש אותו. אני חושב שהוא מאוד גאה בסרט, הוא גם מאוד גאה שהסרט מצליח מאוד במקומות שונים בעולם, והנה הוא מסתובב כבר, גם עכשיו היום הוא מקרין את הסרט בסקוטלנד, ואני חושב שזה נותן משמעות מאוד גדולה לסבל שלו ולחיים שלו. בתום ההקרנה התקיים דיון על משמעויות התיעוד שעושים פלסטינים ברחבי הגדה לצורך חשיפת הפרה של זכויות אדם, כמו הפרויקט חמושים במצלמות של הארגון בצלם. في البدايه كانت شغله كثير صعبه انه انا كبنت احمل كاميرا وانزل الشارع واصور الجنود, بس مع الوقت صرت اشعر بقوه داخلي, ثقه بالنفس, صرت احس كمان انه هالكاميرا هاي بتحميني, يعني ما بقدر الجندي هذا يعتدي علي طول انا حاطه الكاميرا رافع الكاميرا بوجهه. نفس الشعور زرع حسيته انه بنمو في داخل متطوعين خاصه البنات. احنا عندنا بالخليل مجتمع شوي برفض انه البنت تنزل الشارع وتحمل الكاميرا وتصور جنود وهيك شغلات. 5 מצלמות שבורות זכה עד כה בפרס הבימוי בפסטיבל סנדס 2012, בפרס חביב הקהל בפסטיבל הדוקומנטרי באמסטרדם, בפרס הסרט הדוקומנטרי בפסטיבל ירושלים 2012 ועוד. הסרט יוקרם למהלך אוקטובר ונובמבר בסינמטקים ברחבי הארץ. בימים אלו של גשמי היורה יוצאת לדרכה עונת מסיק הזיתים. כבכל שנה בעשור האחרון יוצאת קואליציה של ארגונים לעזרת החקלאים הפלסטינים הנאבקים על פרנסתם. לשם תזכורת, כך נפתחה עונת המסיק בשנה שעברה. כאילו באמת זה מרכיב, זה כמו ילד, אנחנו מגדלים אותו שיהיה כמו שצריך, שנחיה ממנו, שנעשה הכל, שנעשה זיתים, שנמכור את זה, שנחיה כמו שצריך, והם באים בקלות ושוברים את זה ככה. השנה הצפוי יבול טוב, שיוכל לפרנס מעל 100,000 משפחות פלסטיניות. למרות הוראות בגץ המחייבת את הצבא להעניק היתרים לחקלאים למסוק את הזיתים במרחב התפר, ואף להגן עליהם מפני אלימות המתנחלים, נוהג הצבא בפרשנות המצמצמת של הוראות בגץ. האלימות והביזה על ידי קבוצות מתנחלים הופכות את מסיק הזיתים לבלתי אפשרי ללא עזרת הפעילים הישראלים
ונוכחותם בשטח. אני הייתי בו בטרקטור שלי, חורש האדמה שלי, החקלאות שלי, והיה בן שלי בן 16-17, זה לפני שנה. בו בכניסה, באו עליי 15 מתנחל. אני הרביסו לי על הטרקטור, שברו הטרקטור שלי. זה החיים שלנו פה. פרנסה שלנו מהחקלאות, מהזיתים. אני לבד, אני לא יכול בו לעבוד. לא לחרוש ולא לכתוף זיתים. למה זה מסוכן מהמתנחלים? במהדורות הקרובות נעדכן על אירועי המסיק העתידים לבוא, כדי לאפשר לכם לקחת חלק ולסייע במסיק. בשבת הקרובה, 6 באוקטובר, יתקיים מסיק בכפר ג'יוס ליד קלקיליה, הסעות הצנה מתל אביב ומכפר סבא. פרטים על אירועי מסיק נוספים ניתן למצוא בדף הפייסבוק קואליציית המסיק. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה בשבוע הבא.